הדבר שאני הכי אוהב בדום הקלאסיים והמודרניים הוא שאלו משחקים שלא מתביישים בעובדה שהם משחקים. והנה, בשעה טובה דום חדש הגיע, ואיתו ציפיות אדירות אחרי שני משחקים מוצלחים במיוחד שהחזירו את הסדרה לחיינו. אבל דום The Dark Ages הוא לא המשך רגיל. זה לא דום איטרנל משודרג, קיבלנו הפעם דום כבד יותר, איטי יותר ורציני יותר. האם העידן האפל משחק כיפי? ללא ספק. האם הוא טוב כמו קודמיו? על זה אפשר להתווכח. תנו לייק לסרטון, סאבים חדשים, ובואו נתחיל. דום The Dark Ages הוא למעשה פריקוול שמתרחש לפני הפלישה ממאדים, ומראה לנו כיצד הדום סלייר הפך לאגדה שהוא כיום. בעוד שהמעבר מגיהנום עלי האדמות ללחימה ביצורים משוריינים בתוך טירות גותיות הרגיש כמו שינוי די גדול בסדרה, העידן האפל עדיין מכיל הרבה ממרכיבי דום הקלאסיים. הגיימפליי מהיר, הנשקים מרגישים טוב בידיים, והחידוש הבולט באמת במשחק הוא המגן מסור שמצטרף לארסנל שלנו, המאפשר לדום סלייר להפוך לקפטן דומריקה ולהסתער מרחוק על אויבים, לזרוק בומרנג קטלני ולבצע פרי למתקפות האויבים שמגיעות מכל עבר. הפרי כל כך קריטי בדום מחדש, שאני בטוח שאם אחזור לאיטרנל, ייקח לי זמן להתרגל לחסרונו של המגן. אני לא בטוח שאני רוצה אותו שוב בכל משחק עתידי, אבל הוא בהחלט מוסיף שכבה טקטית מגניבה למשחק. הדום סלייר מרגיש טוב לשליטה, כבד כמו טנק, אך מהיר ואתלטי. כל קפיצה ונחיתה שלנו מרידה את הסביבה עם תח עוצמתי ומרסקת אויבים בעדף מרשים. מה שפחות עובד בעיניי זה הקצב הכללי בדארק אייג'ס. המשחק מתרחש על פני 22 שלבים מנותקים, אותם נבחר מתפריט שמרגיש די מיושן, כשחלקם קצרים ומכילים גימיק כמו רכיבה על דרקון או שליטה ברובוט ענק, וחלקם ארוכים בהפרש וגרמו לי כבר לחכות בחוסר סבלנות לסיום המסך. אני חושב שהעובדה שהמשחק מחולק למלא שלבים מופרדים אך דומים, המלווים בסינמטיקס איטיים בתחילת וסיום כל שלב, קטעה את זרימת הגיימפליי עבורי וגרמה לי לעשות כל פעם הפסקה במקום להמשיך באדרנלין לחלק הבא. הגיימפליי בדום תמיד היה חזרתי, אבל זה המשחק הראשון בסדרה בו זה קצת התחיל להציק לי. כל שלב מרגיש כמו סדרת ארנות בהם נלחמים שוב ושוב בגלי אויבים כדי לפתוח את האזור הבא, כשבין לבין נלבור במפה כדי לראות אילו סודות וזהב ניתן לאסוף לפני הצ'ק פוינט הבא. החקירה מענה, אבל באמת שאין פה משהו שלא חוויתי כבר 1000 פעם במשחקי דום או FPS אחרים. משהו מהצ'ארם של דום היה חסר לי פה. הגלורי קילס פחות מפתיעים ומבדרים, עיצוב השלבים הרגיש גנרי וחזרתי, והעובדה שלאחר סכסוך מתוקשר, ID Software חתכה את קשריה עם מלחין הסדרה האיקוני מיק גורדון, הייתה מורגשת במיוחד. הסאונדטרק פשוט לא באותה רמה, והמשחק סובל בגלל זה. רצה הגורל ושיחקתי בחצי הראשון של המשחק, בהתחלה על Xbox Series S ואז על PS5 Pro. ויותר לציין שההבדלים הגרפיים היו בהחלט מורגשים, אבל בשתי הקונסולות, Dark Ages לא היה נראה כמו משחק מרשים במיוחד. למרות שהמשחק רץ טוב, נתקלתי גם בבאגים, פעמים בהם המגן פשוט סירב להיזרק, ואפילו מסך שחור שאילץ אותי לכבות את המשחק. כשסיימתי את הקמפיין, זהו. אין ניו גיים פלוס, אין מולטיפלייר, אין שדרוגים חדשים להשיג, אפשר לחזור למצוא סודות שפספסנו בשלבים השונים, אבל וואלה, היה נחמד לעוד סיבה להמשיך לשחק. שיפור חשוב שהעידן האפל הביא הוא האפשרות להתאים את רמת הקושי, לכוונן עד כמה קל או קשה לבצע פרי, מה שיאפשר לשחקנים בעלי סקיל שונה ליהנות מכל התוכן שיש למשחק להציע. בשורה התחתונה, העידן האפל הוא לא משחק פורץ דרך, אבל זה עדיין דום, וכל משחק בסדרה הוא סיבה למסיבה. לסיכום, דום The Dark Ages, על כל הביקורות שלי עליו, הוא עדיין אחד מהמשחקים הטובים ביותר מבית אקסבוקס, ונכס משמעותי עבור הגיימפאס בפרט.
יש פה ניסיונות חדשים, מכניקות מרעננות וגיימפליי כיפי בנועל, ועם זאת זה מרגיש לי יותר כמו סייד קווסט מושקע ופחות כמו עתיד הסדרה. התרגלתי שהמשכים בגיימינג נוטים להתעלות על קודמיהם, והפעם זה לא המקרה. לא נורא, תמיד כיף להרים את הסופר שוטגן הישן ולפוצץ מפלצות לחתיכות מדיבל סטייל. הציון שלי לדום דה דארק אייג'ז 82. ועכשיו תורכם חברים, אתם מסכימים עם דעתי או שחושבים לגמרי אחרת? כתבו לי בתגובות. אם אהבתם את הביקורת תנו לייק לסרטון, שימו סאבים חדשים בערוץ, ואנחנו נתראה בקרוב בסרטון הבא של גיימסקור. שמרו על עצמכם וביי חברים.